אותי זה שמי שאמורים להרגיע את הרוחות בכנסת ישראל, דווקא הח"כים, דווקא בכנסת, ההסתה רק הולכת וגוברת. אז אנחנו צריכים לדבר עם כל מי שאנחנו יכולים, לשכנע כל מי שאנחנו יכולים, ולשכנע עוד ועוד אנשים מהרוב השפוי במדינת ישראל שזה הגיע הזמן לרדת מהגדר, כי זה הקרב על החיים שלנו. תודה רבה. באתי לכאן מתוך זעזוע עמוק על מה שמתרחש בירושלים, ואני רוצה לומר לכם שמתוך אמונה עמוקה אני מזדהה לחלוטין עם השלטים כאן, וחיפה היא העיר לכל הקהילות. גם כדי לשרוף תינוק וגם כדי לדקור אנשים במצעד, זה אותו דבר, זה היכולת לעשות להם דה-הומניזציה. יאללה, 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 יאלל